היי חברים, מה קורה? זה אני פאול, ואנחנו היום בפרק חדש של משחק עם סאבים. אני פה עם יקיר. היי. היי. ואנחנו עומדים היום לשחק סקייוורס בטימס מוד, זה מה שהוא בחר, בטופס. אם אתם גם רוצים לשחק איתי, תלכו לטופס ותרשמו שם, ואני אעשה הגרלה בין כולם. מוכן להתחיל? כן, נלחץ. יאללה, בוא נתחיל. אתה יודע מה? מה? נכנס לי מצב פרו. אוי, לא, רק לא מצב פרו. רק לא זה. חכה, אני מחפה, בסדר, אני בא. יאללה, בוא. לא, וואי! איזה שנייה, נפלתי. וואי, יש לך מזל. יש לי המזל. או, הוא עושה לי קומבו, קומבו וומבו. אוקיי. קומבו עזריל. אוי, איזה גנבתי לך את הקיל. תודה רבה. או, אבל לי יש שריון אופי, תודה רבה. קח צ'ספלט דיימונד, בוא. תביא מהר. שלא רוצה שיעזרו אותי. אוקיי. אה, טוב. יש לנו פרו. יש לי ספיד לבנך. בוא תביא לי, בוא תביא לי. מאחורה. ראיתי? אנחנו ביחד, בוא. אל תדאג, הם לא יכולים לנצח אותנו. הנה, דפקתי להם פה. אחד. או, לא, גנבת אותה לי את הרגע, סבבה. אני ידעתי שהוא יעשה את זה. כן, זה טריק ידוע במפה הזאת. ועוד אחד. תן לי את הרגע, תודה רבה. או, זה שלי גם? או, תודה רבה. לא, אל תיגע. תודה רבה. או, איזה רצף. וואי. המטורף. ריג'ן רוצה? כן, שים על שני... לא, לא צריך ריג'ן, תודה. לא צריך ריג'ן? הנה, ספיד. וואי, זה היה מטורף. כמה קילים יש לך? 3. בסדר? לי 4. גם טוב. אני אעשה פה את האחרון. וואי, מה פתאום? תשאיר לי אותם. לא כל עוד אני פה. באסה. אחלה משחק, וואו. יפה. קישורי פיפי. כן. היי, זה היה טריי הרד מוד. בוא, עלה מהר. חכה. אני שם פה... צ'יק צ'ק. אני בא. אוקיי, נייס. וואי, בטעות שמתי לב פויזן. באסה. חכה רגע. למה שמת על עצמך פויזן? לא יודע. גם עליך, בטעות. קרב. אתה נשרף. וואו. איך? לא יודע. אני מבור. אולי. תן רגע. לא! מה? לא. איך זה קרה? האש. אוי! טוב, מצטער. אתה בטח שואל, רגע, על מה אתה מצטער? כן, על מה? את זה אתה תראה בסרטון. אתה רק תרחב את זה. שחוק מרושע. אוקיי, אתה תראה למטה, אני אעלה למעלה. בוא. יאללה. מה יש לך, דיימונד צ'קפלט? כן. בסדר. קח את הקיל. אוקיי, לקחתי. בוא אליו. נראה לי שהוא האקר זה? לא נראה לי. אוקיי, הרגע אחת שלי. כן, הוא האקר היה. אתה מת? לא, אני חי. מעולה. בוא, קח דברים טובים. בצלי מרחוק. בוא, אני פה מול שניים. אני לא. בסדר, לא נורא. אני בא להם ממתחת. נייס, גוד ג'וב. בוא, חכה, אני אצלוף, תן לו. או, תרוג תנוב. נו. או. נייס. כל הכבוד. אני הולך אליו, מה אנחנו מתנקים? תראה לו. טוב מאוד. תן לי את הקיל. הוא מי? היי, באסה. איזשהו קפץ, אני לא יודע להתאבד. הנה הוא. כן, מעולה. יש! לא. יפי. שמה לי, פה איזה. צר על הגנבות, אבל... כן, שתי קילים 4 אסיסטים. זה מה שקורה. זה מה שקורה, שגונבים לי מלא קילים. איפה אתה? אני רצתי פה מסביב. לא חמוד. עוד אחד מת? או, יש! בום! ו? או! היי! מה? אוקיי, אני בשבע קילים. שבע? כן. יא מגזים. באמת. אוקיי, בוא. אשאיר גם לאנשים, לא רק לך. אוקיי. חכה, אני אבנה, תן לי לבנות אליי. למה? טוב, בוא ניתן. אחד. תן לי, בבקשה! מתחנן.
יש! אני בתשע קילים, תשע קילים! תודה רבה, תודה רבה שאם נתת לי בכלל. לא נגעתי בו. וואי, זה... כן. תן לי את הקיל, בבקשה. אני אסתיר לך. כן. אוהו! עשר! ג'י, ג'י, ג'י. אחלה משחק, ישר ליוטיוב, תודה רבה. וואי, איזה משחק. וואו, נראה לי הכי הרבה הריגות שעשיתי אי פעם. אה, לא, לא, פעם עשיתי 12. וואי, איך אתה יודע? איך אתה יודע? אני זוכר. באמת? רואה את הסרטונים שלך. וואי, זה מלר, איך אתה זוכר? וואי, גדול אתה, גדול. רוצה לעשות טראפ? יאללה, משחק הבא עושים. אז אל תלך לשאר לאנשים, פשוט קח הכל ותחכה לי למטה כבר. כן. נהיה למעלה. ולא יבואו אלינו, זה אני לא עושה. תביא לי פיקקס. כך. תודה רבה. נחסום פה? לא, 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 לא. זוז. אז זה הטרק? ששמים כאן מים ואז... כן, מוכן? הם באים, אנחנו פשוט הורגים. או, יורה עליי, יורה עליי. או, נפלתי לתוך הטראפ. תהרוס פה את הבלוק? תהרוס את זה? בדיוק. תחסום למעלה. לא. אוי, לא. תנו לי פה, תנו. בוא, או! לא הסתיים! לא, הוא ברח, הוא ברח. לא, לא. בוא נעלה. לא, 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 אין צורך, אין צורך. לא, בוא מצד שני, הוא בא מה... בוא נכין גם פה טראפ. יו, בוא. נייס, אחלה. או, אני שומע אותו. היי, כמה הוא בונה, כמה הוא בונה. או, הנה, אתה רואה את השם שלו? כן, כן. זו, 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 תן לי, תן לי. טוב, טוב, טוב. בום, לך עליו, לך. זו, זו. תחסום, תחסום, לא, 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 לא. רד, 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 רד. וואי, הייתי הורג אותו. לא, לא הייתי הורג. שבוא לפה, שבוא. בום, לך עליו. אני אתן לך את זה. אוי, לא, TNT, ביי, ביי. בוא, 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 בוא. טוב, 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 אוקיי, בוא, בוא, בוא. ניצחנו? ניצחנו, לא? או! ג'י! יאה! וואו! אוי, גדול! איזה טרק. היית נופל פה, לא לך מה לעשות. וואי, זה גדול. וואי, זה ענק. וואי, זה משחק. כאילו, הטרק בקושי עבדה, אבל עדיין ניצחנו. כן. טוב, חברים, זה היה הפרק שלנו היום, אני ממש נהניתי לשחק איתך. איך היה כל החוויה? איך, מה היית אומר לצופים כאילו? תעשו לו סאב ולייק. הופה. אחלה גבר, תאמינו לי. הופה, ו? שווה לכם להירשם, יש לו ערוץ שהוא משקיע בו. תודה רבה. טוב, אז אם גם אתם רוצים לשחק איתי, תלכו לטופס שבתיאור של הסרטון, תענו על כמה שאלות שם ואני בוחר ברנדומליות, כמו שבחרתי אותך. למשל, אתה נרשמת לזה לפני איזה חצי שנה, ובכל זאת אתה נבחרת, אז אלה שאומרים שהם רוצים להירשם עוד פעם, אין לזה משמעות כל כך. אז אם נהניתם, תעשו לייק, תעשו סאבסקרייב אם אתם רוצים לראות עוד סרטונים ממני. אני טיפה אולף, נראה אתכם בפרק הבא. יאללה, ביי. תגיד איזה ביי, תגיד איזה ביי. ביי. וואו!